שלום פלורנס, שלום. אז אני רוצה לשאול את ההשפעה של היוגה או הקורס יוגה לגב שמח אצלנו בסטודיו עלייך ועל החיים שלך. אז שלום לכולם, שמי פלורנס. אני באה לסטודיו לפני 2-3 בערך, ואף פעם לא סבלתי מכאבי גב, עד שחיליתי בקורונה, וההשפעה של הקורונה גרם לי לכאבי גב, באופן מיוחד כאב מתמשך בצד ימין, למטה, בשם שאני לא זוכרת בדיוק, אבל בקיצור זה היה כאב מתמיד, וכל הזמן לא יכולתי לקום בקלות, היו לי ממש הגבלה בתנועות. אז התחלתי לעשות טיפולי דיקור כדי לשפר את המצב, עד שגיליתי שיש פה בסטודיו קורס שנקרא ה-Happy Back, הגב שמח. ואז התחלתי לעשות את התרגילים בקורס הזה, ומה שטוב, שלמדתי בעצמי לעשות את התרגילים, התחלתי לעשות את זה גם בבית, גם בסטודיו, ומה שמיוחד בקורס הזה שקיבלתי יחס אישי, והיחס הזה מאוד חשוב בתוך הקורס הזה. אחרי זה התחלתי להרגיש יותר טוב לאט לאט, והיום אני יכולה להגיד שאני מסוגלת לעשות את התרגילים ואת האסנות ביוגה הרבה יותר בקלות, ושבנוסף בקורס הזה יש משהו מאוד טוב ומאוד מיוחד, זה המסאז' תאי שאנחנו עושים בסוף השיעורים, והיום אני מצליחה לעמוד יותר טוב, אני פחות לחוצה, ואני רוצה להגיד תודה לעדי ולמעיין. תודה רבה לך. תודה תרגישי לכם. טוב, להתראות, תודה.